סדר פסח, מדוע הוא נקרא סדר? ובכן, אנחנו מבינים שאנחנו שם מסדרים את כל הדברים ואת כל הגלות כפי שהייתה עד יציאת מצרים. אבל גם כל אחד בצורה אישית צריך לעשות מעצמו סדר. והסדר הכי גדול זה לראות את יד השם והסדר לאחור, כמו שכתוב כאשר בשעת נחת רוח משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, הריני נא את קודך. אז הוא אומר לו, אחורה יראו והניחותי לך. פירושו של דבר שאנחנו יכולים למפרע לאחור לראות את הסדר הגדול שהקדוש ברוך הוא עשה ונתן בחיינו. וזה הדבר הגדול של פסח, לשבת כל אחד ולראות איפה אני רואה כאן את יד השם הנסתרת בחיי. בשנה האחרונה, ב-20 שנים האחרונות, ב-1,000 שנים האחרונות של חיי. איפה אני כל אחד רואה את הניסים הגלויים שהשם עושה לו. איפה ניסים גלויים, אתה שואל? מהמקום שבו לקחת את הילדים לטרם או לבית החולים, ברוך השם יצאו בריאים. ב-1,001 פעמים שכמעט הייתה לך תאונת דרכים, יצאת מזה בחיים. בכך שאתה מדבר איתי עכשיו, בכך שאתה נושם, בכך שהעיניים שלך רואות, בכך שהמערכות הפנימיות שלך עובדות, הלב, העיכול, הלבלב וכל השאר. כדאי לבקר בתי החולים, לראות שלא אצל כולם הדבר עובד. יש רבים מאוד חולים בכל העולם. יש מדינות שלמות שאין להם מה לאכול. יש מדינות שלמות שכרגע נמצאות תחת מצב של מלחמה. אז שהכל אצלך בסדר, אל תגיד שזה נורמל. זה לא נורמל בכלל. לכן ההוויה של יהודי היא מלשון הודיה לקדוש ברוך הוא על מה שיש. חמי יושב שלום וחג שמח לכולם.